לעניין המתמחים, שמעתם את מנכ״ל משרד הבריאות אומר לנו כאן בשידור חי שהמשבר הזה מאחורינו. אדיר ינקו כתבנו לענייני בריאות, ודוקטור דן מינקובסקי, שהוא מתמחה עם מכתב שהונח, אולי ישוב אליו גם עוד מעט, איתנו הבוקר. בוקר טוב, רבותיי. בוקר טוב, עטיל, על האחרונה אנחנו מדברים הרבה. כך בדיוק קורה. אדיר, שמעת את מנכ״ל משרד הבריאות, האם הוא הגזים או שמה זה נגמר? זה נראה שזה הולך בכיוון טוב. צריך להדגיש, זה לא מה שמובילי המחאה מארגון מרשם ציפו לו. הם ציפו למשהו הרבה יותר רחב, אבל גם הם כרגע בנקודה שבה עליהם בעצם להחליט האם הם ממשיכים או שהם מושכים את מכתבי ההתפטרות. אנחנו מבינים שככל הנראה מהלך ההתפטרות ירד מהפרק בשלב זה, נגיד את זה בזהירות כמובן. אנחנו מדברים על כך שבעצם ארגון מרשם רצה שבעצם המתווה המקורי שנחתם לפני למעלה משבועיים יורחב לכלל בתי החולים, בעיקר במחלקות הפנימיות. אנחנו רואים על פי ההודעה של שר הבריאות ניצן הורוביץ מאתמול שזה יקרה בשנת 2022 רק עוד שני בתי חולים באזור המרכז בלבד. זה רחוק ממה שמרשם רצו, אבל זה בהחלט בכיוון הנכון מבחינת מובילי המחאה בעניין הזה. ובאמת בימים הקרובים, אולי אפילו ביומיים הקרובים, אנחנו נראה משיכה של מכתבי התפטרות. אתמול מעל ל-200 מכתבי התפטרות הוגשו לכמה בתי חולים. רחוק מאוד, אם אתה זוכר, טילה, מ-2500 שדובר עליהם לפני שבועיים. כן. כרגע זאת תמונת המצב. דוקטור מינקובסקי, תודה, כמובן, אדיר. דוקטור מינקובסקי, האם אתם חותמים בשתי ידיים ובנפש חפצה על ה... ובלב שלם כמובן, על ההסכם או שמסתמן. תראה, ההצהרה אתמול של שר הבריאות הייתה בשורה גדולה. באמת, בשורה גדולה, זה יכול להיות יום היסטורי שיבשר התחלה חדשה במערכת הבריאות. רפורמה צממה ביטון יכולה להיות באמת יציאה לדרך חדשה. לפני שאנחנו נחתום, אנחנו רוצים לראות את הדברים בכתב. צריך לראות שבמעבר נאום והצהרה לכתב, שדברים לא עובדים בדרך בתרגום. אם הדברים בכתב יהיו דומים לרוח הנאום, אז אנחנו בהחלט נחתום ונמשוך את מכתבי ההתפטרות. ואתה יודע, אחרי באמת שבועיים מאוד מאוד קדחתניים, אנשים עשו מאמץ ועשו צעד מאוד לא טריוויאלי. הגישו מכתב פיטורים על חלום חיים, וגם מעבר לזה, אנשים שהם, אתה יודע, הורים לילדים, חתומים על משכנתאות, הגישו מכתב פיטורים. זה עניין לא של מה בכך. נדחפנו לצעד הקיצוני הזה, כנראה שהוא, אתה יודע, הוא הוכיח עצמו כצעד של אין ברירה, שכנראה היה מוצדק, כי ביום ההגשה הוא עצה מסע ומתן וקראו דברים. כן, תגיד, משהו עוד יכול לקלקל את ההתקדמות הזו? משהו עוד יכול למשוך אתכם אחורה? שוב, צריך לראות מה הולך להיות בכתב. אם הדברים בכתב ימשיכו להראות לוחות זמנים ברורים של הקיצור, ושמות של בתי חולים ומקצועות ברורים, ומה שנקרא ועדה מיישמת, שבה יש לנו נציגות ברורה ומלאה ויכולת להשפיע. אז כן, אנחנו... תגיד, מי יתקפל פה בסוף? זה דבר נורא מעניין, דוקטור מינקובסקי, כי... כשאני חושב על זה, הרי רק לפני כמה ימים עוד אמרנו, מה, הם לא מדברים איתכם, הם לא באים, הם לא שומעים, הם לא זה, הם לא פה. פתאום, הופ, צץ המתווה, והופ, הכל נפתר, אחרי שהנחתם כבר את מכתבי ההתפטרות. עטילה, אני חושב ששאלת שאלה, אז נתת עליה תשובה מצוינת. אתה אומר, מכתבי ההתפטרות הם בסופו של דבר שהכריעו את הקו פה. אתה ראית משהו אחר שקרה אתמול? לא. מעניין. טוב, אתה אומר שלפעמים כוח חוזר. לצערי אתה צודק. כן. טוב, דוקטור מינקובסקי, המון תודה, שיהיה לכם בהצלחה, והלוואי וזה ייגמר ויהיה מאחורינו, ואתם תהיו מרוצים ואנחנו נהיה בריאים. זה הדיל שאנחנו נחתום עליו. כולנו מקווים, תודה רבה, בריאות לכולם. שאול.